אוקיי, מה שאני הולך לעשות בשעה הקרובה, אני רוצה להחליף את העין ואת השין. הם לא מצליחים בעיניי, הם לא זורמים כמו שאר האותיות. בואו ננסה למשל לכתוב משהו כמו לא, בואו נכתוב מעשים למשל. מעשים זה יותר מדי, זה פחות מדי אותיות בשביל לראות את הדבר הזה, אבל נניח בעשייה. אתם רואים, הבית הוא יותר כמור, יותר נעים, יש פחות שפיצים. ופה למשל, אני לא אוהב את הכימור הזה שיש פה בקצה פה, את החלק הזה. וגם זה קצת יותר מדי קשוח, זה קצת קשוח. והעין, גם כן יש לי קצת בעיות פה, משהו לא נכון ויזואלית. גם פה יש לי יותר מדי עניינים פה באזור הזה. אני מנסה לעשות אותם חדשים וציירת אותם מחדש, ואני מיד אעלה אותם וננסה לעשות גרסאות נוספות, ואחרי זה נחליט מה עושים. טוב, אז מה שאני אעשה, אני גם אסביר עכשיו ממש צעד צעד את כל מה שאני עושה, ומי שרוצה אתם יכולים ללמוד איך עובדים עם גליפס. בכל אופן, ככה, בואו ניגש לעניינים האלה. מה שאני אעשה, אני אמחק פה את היוד ואת המם, או אולי אני אשאיר אותם? לא, אני אשאיר רק את המם. מם נותן לי אינדיקציה לאות שהיא דומה, אבל היא טובה. אז זה יעזור לי. עכשיו, במקום למחוק אותם לגמרי, מה שאני אעשה, אני אעשה קלון. אני כאילו אשכפל את שניהם, ואני אעבוד על המקור, ואני אשאיר שכפול של המקור. זאת אומרת, אני אשאיר את מה שיש עכשיו כבקאפ. אז קונטרול D מכפיל לי את האות. שין אני אעשה את אותו הדבר. קונטרול D, אם אני מסתכל פה למטה, אני יכול לראות שזה האות השנייה, זה לא האות המקורית. 001, כן? זה לא הגרסה המקורית, כי הגרסה המקורית אין לה תוספות. גם פה ניתן לראות את התוספת. ואנחנו נעבוד כרגע על המקורי ולא על התוספת. זה העניין. שאנחנו הולכים לעבוד על המקורי. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נייבא לכאן את האותיות שאנחנו רוצים לעבוד עליהן, ואז נעבוד עליהן. איך אנחנו נעשה את זה? אני עומד פה על המקור, אני עובד על המקור. קודם כל, אתה יודע, נתחיל עם השין דווקא, השין היותר מורכבת. הנה זה המקור, אני מתחיל לעבוד עליה. מה שאני אעשה, אני רוצה להוסיף פה תמונה, את האיור שאני עשיתי על הנייר, מיד אתם תראו את זה. זה נמצא פה בדסטופ, אני חושב. בדסטופ, איפה זה נמצא? או בדאונלודס. כן, בדאונלודס. זה העין וזה השין. אני רואה את השין. אז אני מכניס את השין. אוקיי, עכשיו מה שאני עושה, צריך להגדיל אותו. אני מנסה לשים אותו במקום. עכשיו, הקו התחתון אמור לסגור אותו, את האות. ככה נניח. והעליון, שוב פעם, זה כאילו המסגרת העליונה. הטריק הוא שבעצם, מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני רוצה לראות את השינויים שאני עושה, אז אני רוצה כאילו, בגלל זה אני כאילו מחזיק פה את הישן גם, כן? אני לא מחק לגמרי את השין הקודמת. אני רוצה שנייה לראות מה אני עושה פה. בעיקרון אני יכול למחוק לגמרי את השין הקודמת ולהתחיל לעבוד על החדשה, כי זה נראה לי בסדר גמור. אבל מה שאני אולי מציע לעשות זה שאני אקח את השין הזאת ואני אשים אותה בבקגראונד גם כן, ואז אני אראה את הכל. בוא נעשה את זה בבקגראונד. Selection to background. עכשיו זה נמצא בבקגראונד, אוקיי? עכשיו מה זה אומר? בוא נראה מה זה אומר. קודם כל בוא ננעל את זה, את התמונה. אם אני הולך לבקגראונד, פה Edit background, אני רואה פה את השין הזה. וזה כל הזמן יהיה ברקע, ואני אוכל לראות אותו גם כן. בעצם יש לי פה למה להשוות. עכשיו בוא לשנייה אחד, נחזור לערוך את מה שאנחנו רוצים לעשות. עכשיו, אני לא יכול לעשות את זה, אני כן יכול, מה קורה פה? זה אמור להיות בבקגראונד.
אני חושב שאני יכול למחוק את זה. וזה נשאר בבייגראונד. אתם קולטים? זה נשאר בבייגראונד, זה נמצא בבייגראונד. אוקיי? אז מה שאני אעשה, אני עכשיו אעבוד על השין החדשה. אני רוצה לעשות טרייסינג מההתחלה ועד הסוף. זה דווקא תענוג ממש לעשות, אני חייב להגיד. זה אחד הדברים הכיפים לעשות פה בעיצוב. זה תהליך, אני אומר תהליך תרפויטי. יום אחד אני אגייס מומחה שיסביר את זה, למה זה באמת ככה תרפויטי, אבל לי זה ברור שזה תרפויטי. בואו נתחיל את העבודה. 1, 2, 3, שימו לב שאני שם את זה בכל הנקודות החיצוניות של הוקטור. למשל פה אני צריך לשים פה אחד, אני לא אשים פה כי זה יכול ללכת ישירות לכאן, אז בואו כאילו נקל עליו, פה, כאן. אם לא הבנתם מה שאני אמרתי, אז אתם תבינו את זה עוד מעט. בינתיים אני ממשיך לשני, גם פה, ופה, פה מסתיים הוקטור, נכון? ופה, כאן, וכאן. זה נראה לכם מוזר כרגע, תראו, זה נראה ממש מוזר, כאילו וקטורים חדים, אבל אתם תראו עוד מעט איך שזה יהפוך למשהו יפה יפה. פה, פה, בגלל שזה יוצא קצת, אני הייתי שם עוד אחד פה, וכאן, כאן יש פתאום תזוזה קיצונית, והאמת שפה צריך כאן, כי פה אני יוצא קצת, נכון? זה קצת יוצא. זה יוצא מעוגל, כמו שראינו בעין שלנו. אז מה שאני עושה פה, אני עושה פה עוד אחד כאן. ופה. וזה הולך ככה, כן? שוב פעם, אני יכול לשים פה, אבל אני מעדיף כרגע לשים רק פה. אחר כך אנחנו נשחק עם זה קצת. הלאה פה, כאן, ונסגור את זה. אוי, מה קרה פה? קרה פה איזו תקלה, אז אנחנו צריכים לעזור את הכל אחורה. במקום להתחיל לחתוך עניינים, אז בוא נעשה את זה ככה. קודם כל, את זה צריך לגרור לכאן. אוקיי, סגרנו. עכשיו זה סגור. עכשיו נעשה את השלישי. אמרנו פה אחד, ופה, ועכשיו אנחנו נגיע לכאן, יוצא קצת למטה, פה, ופה בגלל הסיבוב, וכאן, וכאן, ופה, ובום, סגרנו. עכשיו אנחנו נהפוך את כל הנקודות האלה לנקודות עגולות. אתם תראו מיד מה זה אומר. לחיצה כפולה, פשוט לחיצה כפולה. לא לחיצה כפולה, סליחה. קודם כל צריך הנה, לא ככה. אתם רואים? זה הופך להיות לא יודע איך נקרא לזה בעברית. זה הופך להיות נקודה עגולה שאפשר להקם אותה באמצע. כן, גם פה. פה בעצם כל הקווים צריך לעשות אותו, על כל הקווים. צריך לעבור כל קו ולעשות אותו. הופ. הופה. טוב, זה עשינו, כולו. אגב, אי אפשר לעשות את זה אם התמונה מאחורה היא לא נעולה. אז אני נעלתי את זה. אם אתם יכולים לראות פה יש Unlock Image, וכרגע זה Locked. כשזה Unlocked, אתה לא יכול, אי אפשר לעבוד על הקווים כמו שצריך. אחד. הנה, עכשיו כולם פה מעוגלים. אתם לא רואים את העיגול, אבל עוד מעט אנחנו נראה את זה. גם פה, גם פה, פה ופה. כן. וכאן. כאן. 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 אני עושה את זה דרך הלחיצה על אופשן ועל הקו עצמו, כאשר אני נמצא פה על האנגל הזה. לא יודע איך קוראים לזה שוב פעם. סליחה. בלי שמות. טוב, עכשיו אנחנו רואים את כל זה. מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה פשוט נהפוך את כל הזוויות הלא קיצוניות
העגולות נעגל אותן. אז קודם כל נתחיל מזה, קודם כל, אתם רואים שאפשר, זה ככה, זה ככה, הזזנו ככה. פה אני מעדיף שזה יצא טיפה, זה נותן קצת משמעות. פה ככה, ופה שוב פעם זה שפיץ, אבל פה זה כבר נהיה עגול, נכון? הסיבוב הזה מעוגל. אנחנו נזיז את זה ככה, ופה כמו שאתם רואים אני כבר יכול ללכת ככה, וגם פה. עכשיו לוחצים על שיפט ואז זה הולך, זה לא, כאילו זה לא עקום, זה תמיד ישר. זאת אומרת זווית ישירה. כשזה שפיץ זה לא צריך להיות זווית ישירה, אבל ככה זה צריך להיות זווית ישירה. עכשיו אני ככה מדי פעם לוחץ על מקש הרווח כדי לראות טוב איך שזה נראה. לפי התחושה שלי פה צריך לעלות טיפה. זאת אומרת לעלות את זה טיפה קצת כאן ככה, ככה, ואת זה לפתוח עוד קצת, וגם פה לפתוח טיפה, וכאן לסגור. לא, מה אני משך פה, זה לא טוב. אני מדבר פה על זה. איפה ההנדל שלו? זה ההנדל? כן, זה ההנדל שלו. רואים? ככה. טוב, עכשיו אנחנו ממשיכים. אל תתבעלו כרגע מהשפיציות פה, אנחנו נסדר את זה עוד מעט. עכשיו, זה צריך להיות מעוגל, אני דאבל קליק, תראו מה קרה. לא את זה, זה, נעשה אותו קצת יותר רול ככה. זה צריך להיות מעוגל, דאבל קליק. כמו שאתם רואים פה, צריך לסדר את העניינים. גם פה צריך למשוך אותו, שעלה למעלה. אני חושב שעד כאן זה בסדר. כן. זה אומנם כרגע שפיצי מדי, אבל אנחנו נסדר את זה עוד מעט. תראו, זה יהיה בסדר. נמשיך עם כל השין. גם פה אני הייתי יוצא טיפה יוצא. פה שובר פנימה. זה קצת חזק מדי העיגול, אני קצת עושה אותו עדין מדי. גם פה אני יוצא, פה אני רואה שאני צריך פה להיכנס קצת, וקל לצאת יותר. פה להיכנס. רגע, זה צריך לצאת קצת. ככה. אני חושב שזה פה דק מדי. לא, זה בסדר. כן, ואז זה דק מדי. נתקן את זה עוד מעט, שנגיע לשם בפרטים המדויקים. צריך להיות תואם, אתם רואים פה, שזה נראה כאילו משיכת קולמוס אחת. אוקיי? עכשיו ניגש לאחרון. פה. ושוב פעם. פה אנחנו כבר מגיעים לעיגול מסוים. לא 100%, אבל אנחנו נטפל בזה. גם פה צריך להיות מעוגל. אז, ושנייה, בואו רק נסיים פה ונחליט לפי זה, הנה גם פה מעוגל. אז פה אפשר לראות שזה צריך להיות ככה. אתם רואים ככה. בדרך כלל, זה כאילו לא אקסטרים מה שנקרא. זה לא צד קיצוני, אבל זה בכל אופן סיבוב. צד קיצוני זה כאילו, נגיד שאתה לוקח עיגול, אז למעלה, למטה, צפון ודרום, הם צדדים קיצוניים. ממש הצד החיצון. אז פה זה לא צד חיצון, כי זה הצד החיצון, נגיד, אם אנחנו לוקחים את כל השין, הצד החיצון זה כאן וכאן. אבל מכיוון שיש פה בכל אופן עיגול, אז הדרך הכי טובה לטפל בזה זה עם אנדל. רואים? עכשיו פה צריך לצאת כמובן, רואים ישר שצריך לצאת פה. אנחנו נטפל בזה פה, ופה צריך לצאת. אני רואה שפה, אני לא איזה דיוק, להפיק, עכשיו זה אפשרי. אני נוריד את זה קצת. נרקח את זה קצת, אנחנו נטפל בזה עוד מעט. ופה, שוב פעם, זה אמור להיות עגול. נטפל בזה קצת. רגע, זה אמור לצאת. אני רואה שבאופן טבעי זה ככה, אז נשאיר זה ככה. וזה צריך להיות עגול, גם כן.
גם זה עגול, גם זה עגול, גם זה עגול, גם זה עגול. צריך לטפל בעיגולים האלה כדי שיראו טוב. פה למשל זה חייב להיות ככה. בוא נטפל בשיפוע עוד מעט. זה חייב להיות ככה, וזה חייב להיות ככה. אתה רואה, כל אחד בכיוון שלו. ומפה אנחנו יכולים לתקן את זה. אתם רואים פה את הכיוון הטבעי שלו? ככה זה צריך להיות. באמת אני רואה, עכשיו בשלב מסוים עדיף להעלים את הרקע, כי ככה נבין יותר מה אנחנו רוצים לעשות עם השין הזאת, כן? אז בואו נעשה ככה, נלך לכאן ונעלים את האימג', לא נמחוק אותו, אלא רק נוריד את השואו אימג' ואז אין לנו אימג', כן? אנחנו גם יכולים, אם אנחנו רוצים, להעלים את השין ברקע, אבל אני מעדיף לא, בגלל שאני רוצה לראות את הגובה. אתם יודעים מה? אולי כדאי באמת לא לראות את זה גם כן. מפריע לנו עכשיו. טוב, נשארנו רק עם זה, זה מצוין. עכשיו אפשר לעבוד על זה. טוב, מה שאנחנו רוצים לעשות קודם כל פה, התחושה שלי, שאני רוצה קצת לדחוף את כל זה קצת פנימה. יוצר קצת בומפה יותר טובה. לזה אני הייתי סוחף קצת פנימה ככה. ואולי זה למטה. כן, זה צריך טיפה לצאת. מרגישים? עכשיו זה נראה טוב. עכשיו, צריך להיות דומה נגיד לאחרים. האמת שפה זה הרבה יותר שמן, אז גם פה זה צריך להיות יותר שמן. אז בואו נשמין אותו קצת. כמו שאני רואה עכשיו, זה צריך להיות יותר שמן. בואו נבחר את שלושת אלה. נזיז אותו קצת ככה. אוקיי, עכשיו זה יותר טוב, אבל זה צריך לעלות. לא, צריך קצת להשמין את זה. זה הרבה עבודה קטנה כזאת, נמלים. זה הרבה עבודת נמלים. ופה אני רואה שאת זה צריך להוריד אותו טיפה. ואת זה לעלות. ואת זה אולי להכניס פנימה. הנה, ככה יותר טוב נראה לי. כן. זה עדיין לא שמן כמו אחרים, אז אני עדיין רוצה להגדיל אותו קצת. להוציא אותו קצת. עדיין לא, צריך פה למטה לא. להוציא קצת, פה. אם אני תוך כדי לוחץ על אופשן, אז זה בעצם מזיז רק את האנדל עצמו ולא את זאת אומרת רק את הנקודה עצמה ולא את האנדלס מסביב. טוב, עכשיו זה נראה בסדר. פה זה קצת יותר מדי חד, אז אני ככה קצת יותר רך. עכשיו זה יפה. עדיין קצת יותר קטן מאחרים. קצת יותר קטן לא, אבל זה בסדר עם זה בסדר עם המין. והעין בכל מקרה אנחנו מחליפים. אוקיי, מצוין. עכשיו, בואו נראה שנייה אחת איך זה משתלב מבחינת הגובה עם שאר המילים. אז בואו נשים פה עוד איזה מילה אחת. בואו נכתוב פה כף, בית, א', נון, סמך, פ'. אתם רואים, זה קצת שפיצי מדי, אנחנו צריכים לטפל קצת בשפיציות של הדבר הזה. כן? אז מה שאנחנו נעשה זה שאנחנו נעשה את זה לכולם ביחד, בבת אחת. לא, אני רוצה רק את השפיץ. 1, 2, 3. כן? עשינו עבודה? טוב. זה קצת יותר מדי בלחץ כזה פה. ככה. ובואו נראה עכשיו. גם זה משום מה נראה לא טבעי. בואו נוציא אותו שנייה אחת. ונראה איך הוא מגיב ככה. יותר טוב. ואת השפיץ הזה אנחנו עוד מעט נסדר. השאלה היא אם להשאיר את זה באמת ככה נכנס. אני חושב שזה בסדר, זה טוב שזה ייכנס ולא פה, כמו פה. זה טוב שזה יותר מצומצם. אני אוהב את זה. מה שכן, פה חסר לי קצת, מה שאני הולך לעשות, זה אני הולך להוסיף פה נקודה. ומה שאני אעשה עכשיו, זה שאני
את הנקודה הזאת זה יהפוך לריבוע, ואני פשוט אכניס אותו טיפה יותר, שיהיה רחב יותר. אתם מבינים? שהשין הזאת, הנה, אני עדיין אפשר לעשות אפילו עוד יותר רחב. אני פשוט עובד עם החץ כרגע. מושלם, ככה זה טוב. ככה זה טוב. עכשיו, מה שחסר לנו כרגע זה השפיציות פה, לא מצאת חן בעיניי. מבין אתכם, ליבי איתכם, נעשה ככה. לא רק שנעשה ככה, אלא גם אנחנו נהפוך את שנייה אחת את השפיץ הזה ליותר רך. יש לנו טריקים לזה. פשוט, בוא נראה שנייה אחת. אני קצת משהו משונה לי כרגע שזה נהיה פה דק, אבל זה בסדר. כי כולם פועלים בצורה כזאת. אני רואה שגם פה זה הולך ככה, אז למה שהשין לא ילך גם כן ככה אותו דבר? מה אתם אומרים? בוא נשים את זה למטה ואנחנו נראה. אני אעשה ככה, אני נעתיק את זה. בוא שנייה אחד נלך לבקגראונד. נמחוק את זה. נשים את זה. ונחזור לרגיל. רק נעשה שנראה את הבקגראונד. מה שקורה שאם אני עכשיו למשל משנה את זה, עדיין יש את הקו הזה שמראה לי איך נראה הבקגראונד. אז בוא נראה, פה אני רואה פה שהאפי הולך ככה. מוצא חן בעיניי. זה דווקא יפה. אבל מה שאני עוד רואה פה שהאפי יורד קצת יותר למטה, אז קודם כל בוא נעשה שני דברים. אחד, חייבים להוריד את הכל. אחד, שתיים, כל אלה, ואת זה. אוקיי. פשוט, הנה עכשיו יותר טוב. ועכשיו בואו נעבה את השין. נעשה ככה. אם אני רוצה את זה כמו אפי, אז האמת שהטריק לעשות את זה כמו אפי זה לעשות את זה אחרת. קודם כל, בואו ניתן לו עוד אחד, שיהיה לנו עוד גיבוי, אוקיי? בשביל לראות עכשיו את הפייק כמו שצריך, אז מה שאני אעשה, אני הולך לבקגראונד, שוב פעם, edit background, ואני מוחק את זה, מוריד את זה מהבקגראונד, ובמקום זה אני שם עכשיו פה את הפי. לא ככה, פי. ועכשיו נחזור לפורגראונד ונסתכל על הפי ונתאים את זה לפי. אתם רואים? אני רוצה להתאים פה את זה לפי. זאת אומרת, ככה, אתם רואים? ופה ככה. רגע. אוקיי, אז זה צריך לזוז כאן. זה יותר לכאן. לא, צריך לזוז כאן. ופה נרים אותו קצת. שממש יאכל את כל הפי. עכשיו בוא נראה. כן, אבל עכשיו פה צריך לעבות אותו קצת, נראה לי. לעבות פה. כן, עכשיו אבל צריך לעגל את זה. צריך חייבים לעגל טיפה יותר פה. חייבים לעגל את זה טיפה, שיקבל צורה טובה. זה נראה ביותר טוב, אבל בכל מקרה. מהשין הקודמת, כן?
בואו נראה שנייה אחת. בואו נעשה את זה גדול. זה נראה בסדר, זה נראה טוב, אני אוהב את זה, זה תואם לבית, תואם לרב. העין אנחנו עושים חדש, אז זה ממש תואם הכל. פרפקט. אני עכשיו. כן, זה פרפקט, אני אוהב את זה. עכשיו אני רק רוצה להראות לכם מה התכוונתי כשאני אומר שאני רוצה להוריד ממנו את החידודים. אתם יודעים מה? אני אעשה את זה עוד שנייה. קודם כל נסיים עם העין גם כן, אוקיי? אז מה שאני אעשה עכשיו, אני אלך לעין. איפה העין שאני רוצה לעבוד עליו? אני רוצה לעבוד על המקורי, כן. ממש המקורי. אני מכניס את פה, אני רוצה פשוט לשים אותו ליד השין. הנה, על העין הזאת אני הולך לעבוד. אני צריך לעשות פה כמה דברים. קודם כל בוא נכניס את הסקיצה שלנו. איפה אני הנה, לא אימג'. זה עין. אוקיי. נעשה קצת. כן. זה פחות או יותר הכיוון. מה שאנחנו הולכים לעשות זה לקחת את השין, את החלק הזה, להשתמש בדיוק בו ולקחת את זה ופשוט לקרב אותו. את הצד השמאלי של השין ולקרב אותו. ואולי לקצר לו את הזנב, נראה. אני אוהב את הזנב, הזנב זה חלק אינטגרלי מהעיצוב פה. אז מה שאנחנו עושים ככה, קודם כל בוא ננעל את זה. עכשיו מה שאנחנו עושים, נמחק את העין לגמרי, אנחנו הולכים להשין הזה. מה שאנחנו עושים, אנחנו הולכים להשין, בוא ניקח את זה. אני מדביק אותו פה. אוקיי, זה הצד הזה של העין. עכשיו ניקח את זה. גם את זה נדביק. את זה נשים פה. בום, יש לנו עין. זה כל מה שצריך. זה כל מה שצריך. נכון, זה כל מה שצריך. זה כל מה שצריך. מה שלא טוב פה, מה שעדיין לא, אני לא אוהב לעבוד ככה, אני אעבוד בצורה אחרת. בוא נמחק את זה. נמחק את זה לגמרי. בוא ניכנס לשין, נבחר חלקים ממנו. ניקח את זה ונשמור אותו כקומפוננט. איפה נעשה את זה? גליף. Create Composite. לא. מה זה Create Composite? לא יודע, לא, אז מה זה? פשוט אני רוצה שכל שינוי שאני עושה פה בגובה של השין יעשה אוטומטית גם פה, גם בעין. יש אפשרות כזאת, כן? אבל רק לאותיות שלמות. איך עושים את זה לחלקי אותיות? Save Component, איפה יש דבר כזה? מה זה Create?
קומפוזיט. component with selection, בדיוק. זה ככה. ניתן לו שם שין רייט. שין רייט, נכון? רייט. לא הבנתי מה קרה פה. בוא נעשה את זה ואחר כך נראה מה קרה. וגם פה אני אעשה את זה component with selection. הבנתי. אוקיי. שין left. בלי רווח. מה קרה פה? מה קרה פה? מה קרה פה? שין, הנה, לא, אבל זה שין הישן. איפה שין החדש? אוי בבוי, נמחק. אין את השין שעשינו. אין שין שעשינו. נצטרך לעשות רגע, בוא נראה את זה פה. הנה זה. כן, זה השין שעשינו. חדש את זה. כאן. בוא נשים אותו פה. אוקיי, זה השין שעשינו. זה, נו, זה אותו דבר כמו זה. אוקיי, זה אני לא מבין, לא אשתמש בזה. סתם, זה נהיה פה, סתם צרה. כן, מה שאנחנו, אני רוצה לעשות עכשיו עין, נכון? אז איך אנחנו עושים את העין? ניקח את העין הזאת. לא, זה לא עין רגילה. לא, זה עין קופי, אני רוצה את העין הרגילה. וואי, העין הרגילה אין. וזה כל מה שקרה. העין הרגילה אין. אבל לא משנה, יש לי את העין הזאת, זה בסדר גמור. בסדר גמור, לא מתרגש, כי יש לי עין. אוקיי, בסדר, נעשה פה עין. אנחנו נעשה ככה. ניכנס לכאן. ניתן לעין. אתם לא רואים כלום, כי אין פה כלום. גם אם אנחנו נלך לבקגראונד, רגע, shows background, show image או background, פשוט הכל נמחק. בוא נלך לכאן, נדעת background. לא, אנחנו צריכים לעשות מחדש. אבל זה לא מפריע, כי זה לא בעיה, זה כל העניין. מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, רגע, הוא עשה מזה קומפוזיט. הוא עשה פה. הוא עושה לו דיקומפוז. אוקיי. עכשיו מה שקורה, אני לוקח את כל הדבר הזה. טוב, זה שין. לא, זה לא שין כרגע. אני רוצה להפוך אותו לשין. זה מה שאני עושה אותו. קופי. איפה השין האמיתית שלנו? זה השין האמיתית, משהו, זה השין, איפה השין? בואו נכתוב פה שין. אני מקווה שלא בלבלתי אתכם כרגע מה שקורה פה, כי יש פה כל מיני דברים. הנה זה השין, אבל אנחנו רוצים להחליף אותה בשין שלנו עכשיו. אוקיי? עכשיו, השין המקורית נראית ככה. נעשה פה בצד זה רק רווח אחד, בצד איזה פיקסל אחד. אוקיי, זה פה משהו אחר. משהו שעוד לא דיברנו עליו, אבל לא משנה. הנה השין. אוקיי, עכשיו יש לנו שין. למה אני מדבר כל כך הרבה על השין? בגלל שעכשיו מה שאנחנו עושים, יש פה עין, נכון? זה עין. אתם רואים? עין. כתוב פה עין. HB, עברו. אז מה שאנחנו נעשה פה, קודם כל בוא ניתן לו רווח 0, רווח 1 ו-0. ואז ניכנס בפנים ונשים פה את השין. זאת אומרת, ניכנס כאן.
ונמצא פה בפנים, אז add component, ובוא נכתוב שין. הנה שין. עכשיו בוא תראו מה קורה. קודם כל בואו נעשה שיהיה פה סדר, שיהיה פה שטח, שנראה אותו טוב. עכשיו אתם יכולים לראות. עכשיו מפה אנחנו יכולים להפוך אותו לעין. אנחנו נפרק את השין. הנה. נוציא מפה את זה. נקרב את הבסטר הזה לכאן. איזה יופי של העין יש לנו פה. לא רק שזה עין יפה, אלא שזה גם, צריך לקרב את זה עוד, אלא שזה אפילו, כאילו כששתי אותיות הן מאוד דומות, לפעמים זה עוזר לקריאה הרכה, כאילו זה הופך את הקריאה ליותר פשוטה, יותר מובנת, יותר קלה. עכשיו, האמת, מה שבאמת רציתי, רגע, זה לא דומה, איפה הפי פה? זה לא דומה לפי, דומה לפי? למה זה נראה לי שלא? כי הפי יורד יותר, הפי יורד לכאן. ואצלנו לא. כן, אבל זה בסדר. כי הפי זה נמשך ככה לגלות. זה בסדר. אולי לא. יותר מדי חד, האמת. טוב, בוא נחזור לשין שנייה אחת. בוא נעגל אותו טיפה. עכשיו, יש פה דבר כזה שנקרא ראונד. אתם רואים פה ראונד שייפ. איפה זה? ראונד קורנרס. זה דבר שכבר שעברתי עליו, תכננתי אותו, וראיתי שבאמת 10 פלוס visual correction מביא לי את התוצאה שאני צריך פה למעלה. כן? נעשה גם פה אותו דבר, קונטרול R, פשוט חוזר על אותה פעולה יותר מהר. גם פה. בכל מקום איפה שיש לי שפיץ אני אעשה את זה גם פה. לא. וגם פה וכאן, כאן, סליחה. ואז קונטרול R, בוא נראה. נייס. עכשיו גם פה ופה ופה, אנחנו גם לא רוצים פה את החדות הזאת, רוצים את זה מעוגל טיפה. נראה את זה בזה, לא את זה יותר טוב. מעולה. עכשיו גם את השפיצים האלה, 1, 2, 3. נראה איך זה נראה עכשיו. איזה חמוד השין הזה. עכשיו ניגש פה לשפיץ הכי חד, וגם אותו נעגל טיפה. בוא נראה אם זה מספיק. בואו נראה אם זה מספיק. זה מספיק? כן, מספיק. קצת מעוגל. אם אתם לא מאמינים, בואו נגדיל ואתם תראו, זה מעוגל. אתם רואים? זה הפך להיות לסוג אחר של קורנר. עכשיו אותו דבר נעשה גם כן. רגע, זה השין, זה השין המקורי, זה, מה זה? איזה שין זה? לא, זה משהו אחר. אני רוצה למחוק אותו, אני לא רוצה שישאר פה. סתם בולבל. אוקיי, עכשיו יש לנו את השין המקורית. יש לנו, זה השין המקורית, זה העין המקורית, וזה גם העין המקורית. זהו, מצוין, עכשיו אנחנו מסתכל בו. רק פה, בוא ניישב פה את העניינים. גם פה ופה. וכאן, ושם, ופה, ופה. אם אתם שמים לב, כל השפיצים אני עושה להם, וגם פה האמת, כולם יצאו אותו דבר. קונטרול R. אוקיי, we got it. עכשיו בוא נראה איך זה נראה. כן, אני אוהב את זה, אני אוהב את זה. אני אוהב את זה. עשינו את זה. עכשיו, דבר נוסף שחשבתי בעקבות זה, שגם הטט צריך לתקן. מה אנחנו נעשה בטט? תראו. כמו שאתם רואים, הטט, זה לא יוצא פה. אז אני רוצה גם כן לעשות פה יציאה. מבינים? רוצה לתת לו יציאה, כמו שנתתי לכל המקומות. כן? אז בוא נעשה open corner. לא, לא זה מה שרציתי בדיוק, לא זה מה שרציתי. לא, בוא לא נדפוק אותו. אז נעשה ככה.
נוסיף פה ונוסיף פה, נהפוך אותם למרובעים. ככה, אם אני מגורר למטה, זה לא יוצר פה מהומה. בסדר, לא, זה לא נראה טוב, מכיוון שזה אמור ללכת ככה. בואו נעשה את זה ככה. יוצא קצת שמנמן. קצת שמנמן ומוזר פה. לא, צריך לגרור אותו יותר לכאן. ולהוציא אותו פה קצת, וגם פה. הנה, זה בסדר. אולי נקצר אותו טיפה. הנה ככה. כן, ככה זה בסדר. זה לא נראה כמו אחרים, כי זה קצת, יש לו צורה משלו, אבל כן, גם פה, מה שאנחנו נעשה עכשיו, לא, אני מרגיש שזה צריך להיות קצת החוצה. שזה מתאים. אז... too much. מה זה? טוב, אנחנו נעשה את זה ידנית קצת. אוקיי, מצוין. אולי תשפיצי. בוא נראה. פה זה גם טוב. לא, אולי פה צריך לשמוע את זה קצת. כאילו זה מגיע מפה. וגם פה. נתחיל לסלק את זה. שפיץ פה, לא מוצא חן בעיניי. הגענו אותו קצת. עכשיו זה יותר טוב, כן. נשאיר את זה ככה. נשאיר את זה ככה. באמת שהיית עושה את זה פה קצת יותר דק, האמת. אני עושה את זה קצת יותר דק, כל התת. אז יותר טוב, יותר... לא, אז צריך גם את זה להכניס. אוקיי, זה עובד. כן, זה בסדר.
בסדר גמור. עכשיו זה טטט, אני צריך לתת לזה עין, אני חושב שזה צריך להיות עין. נעשה פה משהו חדש. וגם פה זה עין, יופי. שין יהיה לו גם כן, שין צריך להיות כמו עין בעצם. כן, כמו עין. ובצד הזה כמו, לא יודע, כתוב פה רש, שירש. שירש. עכשיו, בוא נראה באמת איך זה נראה. קטן יותר? כן, זה הרעיון שצריך. כן, גם פה. גם פה ככה. כן, עכשיו זה יותר טוב. אבל יותר טוב. בוא ננסה לכתוב משפט. יום שישי טוב. עדיין ללא מילים ששון ושמחה. על הברווחים אני עובד בנפרד, אז לא אתייחס לזה כרגע. כן? בנפרד נעבוד על זה. אוקיי. עכשיו השין יותר טוב, והעין יותר טוב, והטס יותר טוב, והאמת שזה סגנון מסוים, השפיצים, הזנבות. טוב, זה היה שיעור להיום. אהבתם? תעקבו אחריי. תלמדו איך עושים אותיות, איך יוצרים. וזהו.